כן, מה הנושא? הנושא זה בעיה שהיא עכשיו... דרמטית מאוד. לא. סתם, כן, נו, מה העניין? העניין הוא אזור ים המלח. אוקיי, אני רק אקדים שאנחנו בעצם מנסים להבין מה השכל שיש שם. בדיוק. את רוצה להביא תהליך, ואני מנסה להבין מה השכל, מה אפשר ללמוד מזה, מה זה מלמד אותנו. כן, אז, מה, אז בואי קודם כל, מה אנחנו מנסים לעשות? אנחנו מנסים לקחת תהליך בשמי, okay. אירוע שקורה בעולם, שיש עליו שכל מסוים, ולנסות לראות מה אפשר ללמוד ממנו לגבינו. אוקיי. אוקיי, הבנו? יפה. כן. ואז החיים יהיו פחות משעממים. אז אתה מבין. אוקיי. Okay. שזה פתרון למה ששאלת על איש אמר לך שמשעמם לה. אם אתה מבין, לא משעמם לה. אבל אם אתה מבין את הכל, אז זה לא משעמם. ולכן, למזלי הגדול, אני לא מבין הכל. אבל מצב שני, אני מבין את השורש. אתה צודק, יש שני צדדים במטבע. כן. מה הנושא? הנושא הוא אזור ים המלח. בעצם בתי מלון היום, הם הגיעו למצב שכבר הם בהצפה. זאת אומרת, המיקום של בתי המלון, מיקום את בתי המלון באזור שהוא בעצם בריכה. אנשים לא יודעים, אבל בריכה, קוראים לנו בריכה מספר 5. ובעצם המטרה היא, בכל המדינה, היה בעצם לייבש את, זאת אומרת, לייבש את המקום, כדי שנתבלם את האזור הזה, אזור מסוים, את האזור הזה, שקוראים לו בריכה מספר 5, עשו מבריכה כזאת, ובריכת עידוי בעצם, שבעצם מפעלי ים המלח, בזכות העידוי המוגבר באזור הזה, כמו בריכה ומגודר, בעצם הם יוכלו להפיק שם את כל המינרלים ואת הכל. בואי תנסי רק להתחיל מהמידע החשוב יותר, לפני שאני מספר את זה, כי אני לא, את קודם כל בראש צריך סדר, קודם כל תגידי מה המידע החשוב. אוקיי, לא, מה הנושא, מה הנושא? הנושא הוא שבעצם היום זה עלה לפרק. קודם כל זה בעיה, זה מה זה? כן, זאת בעיה. מה הבעיה? הבעיה היא היום שיש תוך חודש, צריכים להחליט מה לעשות עם בתי המלון האלה. זאת אומרת, או להרוס את כולם, יש שתי בתי מלון ספציפיים שנמצאים. כולם, כל בתי המלון, כל אזור בתי המלון. להרוס את כולם, ובעצם להעביר את כולם למקום אחר, בים המלח, לאזור אחר. וכל הדבר הזה טוענים שיכול לקחת... או להביא מכונות מאוד משוכללות, שגם מאות מיליארדים. שיעשו, קוראים לזה, לקצור את המלח. ואז בעצם, כשקוצרים את המלח, אז בעצם הכל יורד, המפלס יורד, ואז... עכשיו בואי נתחיל מההתחלה. זאת אומרת, זאת הבעיה. שנייה, בואי נתחיל מההתחלה, כי בואי נראה מה הבנו בכלל בסיפור. בסדר, אנחנו עושים מובנה. יש מקום נקרא ים המלח, יש בתי מלון ליד ים המלח. עכשיו, היא טוענת שמסיבה כזו או אחרת, זה שהמלונות נמצאים שם, המלונות נמצאים במקום שנקרא אזור 5, אזור X, והמלונות שנמצאים שם, זה מהווה בעיה אקולוגית כלשהי. לא יודע בעיה, משכחי, מהווה בעיה כלשהי, אוקיי? עכשיו יש שתי אופציות, או להעביר את המלונות למקום אחר בים המלח, בסדר? שהקטע הכלכלי עולה. אין לי חכי, אבל עוד להבין את הבעיה, עוד להבין מה הבעיה, חכי, בוא נבין, בוא נבין. אופציה אחת זה להעביר את המלונות, אופציה שנייה זה משהו אחר. עכשיו אני עוד לא הבנתי מה הבעיה בכלל, באמת לא הבנתי מה הבעיה. הבנתי שיש בעיה וצריך או להעביר אותם או להביא משהו של קונטרה. אבל מה הבעיה? שהמלונות שוקים. רגע, אז תסביר לי, רגע. אז יש בעיה שהמלונות שוקים? כן. זאת הבעיה? יהיה לך הציבה של המפעלים שם. לא, זה קשור, זה מה שהסברתי. מה העניין? המלונות שוקים, הם פשוט שוקים. אז יכולת להסביר את כל הסיפור הזה, ואתה פשוט להגיד, תקשיב, המלונות בים המלח שוקים, ולא יודעים להעביר אותם או לשים משהו שלא ישקעו. זה מה הסיפור, אני לא יודעת מה הסיפור. אז זה אתה אומר, אני כן, אני לא יודעת, אני קשה לי להגיע לדבר הזה בלי כל המספרים. אבל הלכנו לתכלית, בסוף, אתם, את אומרת שהבתי המלון על הרצועה עומדים לשקוע, או שיעבירו אותם משם, או שהם ישקעו, או שישימו משהו שהם לא ישקעו. יפה, עכשיו מה את רוצה, עכשיו בוא, מה, אוקיי, עכשיו למה עומדים לשקוע? בוא ננסה להתבונן בזה דוגמה, למה עומדים לשקוע? או שאת רוצה להתבונן, אז רגע, שנייה. זה מה שנקרא הסיפור הבסיסי הראשון. עכשיו את רוצה לנסות להבין אותו, את רוצה לנסות להבין מה שקשור, את הסיבה שהם שוקעים, מה את רוצה להבין? לא, אני רוצה, מה שאני רוצה להבין, מה זה אומר לך לגבי? אפשר להבין. בוא נלך על המבנה הבסיסי הזה. יש לנו מלון. יש לנו מלון שעומד לשקוע, לא משנה, יש לנו משהו שעומד לשקוע, או שתעביר אותו למקום אחר, או שהוא ישקע.
או שתמלא אותו. נכון? עכשיו, איפה ההשתקפות של זה עלייך? אז אנחנו, מה אנחנו מחפשים? אינסטינקטיבית, אם אנחנו רוצים למצוא את הנמשל, מה מחפשים? קודם כל מחפשים מה עומד לשקוע. מה זה נקרא עומד לשקוע? משהו שעומד להיעלם. מה נגיד עומד להיעלם? שמחת החיים. בדוגמה, מה עומד להיעלם? שמחת החיים. כן. עכשיו, נכון? נגיד, בן אדם אומר, עכשיו היה איזה משהו, אין לי מושג מה היה לפני כן, בים המלח, אפשר לבדוק, ואחר כך לראות שזה מקביל. אני מתחייב לך שמה שקרה שם שגרם לגורם למלונות שהשקיעו, זה מקביל לתהליך שהשמחת חיים שלך נגיד יורדת. מקביל, תבדיקי, תראי את זה מקביל. עכשיו, נראית, השמחת חיים עומדת לרדת. עכשיו יש לך dead end. או שאתה מאבד את השמחת חיים שלך, אם אתה לא מטפל בזה תוך חודש, אתה מאבד את השמחת חיים, לדוגמה. אז לא, חודש, חודשיים, בסדר? עכשיו. אז או שאתה לוקח את הצורך, הרי מלון זה צורך, או שאתה לוקח את הצורך הזה וממלא אותו במקום אחר, או שאתה ממלא משהו שהוא לא ישקע. או שאתה הורס אותו, ובכלל מעביר אותו למקום אחר. זה מה שאמרתי. הורס. או שתיקח את הצורך, יש מה זה בבית מלון, בית מלון זה צורך. או שאתה אומר, אני לוקח את הבית מלון הזה, ואני את הצורך לכך שיהיה מלון אליי במלח, אני אעשה אותו במקום אחר, אעשה אותו 100 מטר יותר רחוק. אופציה אחת זה את אותו צורך למלא בצורה אחרת. זה לא סותר את מה שאמרת בהתחלה? עוד לא סותר כלום, אני מנסה להגיע. אני עוד לא אמרתי שום אמירה, עוד לא אמרתי מה אני חושב. בסדר? אני מבחינתי חושב שאני לא יודע. סתם, אני עוד לא מנסה להבין את ההקבלה. זה יותר מורכב, כי זה לא בגלל... רגע, חכי, חכי. לא התכוונתי שאתה סותר את מה שאתה... אוקיי, סותר בקונספט? כן, דיברת קודם על תהליך שאם אתה חווה בעיה או חווה איזשהו... זה יכול להיות שזה סותר, אני כרגע... אז קודם כל אתה מבין, אתה לא מנסה להגיע לפתור את הבעיה, אלא להבין. אז קודם כל צריך לנסות אולי להבין מה ש... למה זה שוקע? לא, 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 לא. מה שוקע, לא? נכון, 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 שנייה, נכון. אני יכול... שנייה. את אומרת, למה כרגע אנחנו מנסים לבדוק כבר על החלק של להעביר, אם עוד לבנו את הבא, למה להעביר? אני בודקת את המדינה את מה שאתה נזמרת קודם. אנחנו כרגע מנסים לפתור, כרגע מנסים לפתור בעיה. מה הבעיה שאנחנו מנסים לפתור? אנחנו מנסים לקחת תהליך גשמי ולמצוא את האנלוגיה הפנימית שלו. זאת הבעיה שאני מנסה לפתור. ברגע שהיא סיפרה לי שיש בתי מלון שעומדים לשקוע, או שמעבירים אותם, או שמעבירים איזה חומר שיגרום להם לא לשקוע, היא עכשיו יש לנו, והיא שואלת, מה הנמשל של זה? זה עצמו מספיק מידע כדי, זה תהליך שיש בו מספיק מידע כדי לנסות למצוא את הנמשל שלו. נכון, שאחר כך אני יכול להגיד לו, בוא נבדוק למה זה עומד לשקוע ולנסה למצוא אנלוגיות נוספות. אני כרגע בסך הכל מנסה לראות מה המקביל, מה הבן אדם יכול ללמוד מכך שהוא שומע דיון על הנושא של להעביר את המלונות או לא. אז קודם כל בוא ננסה למצוא, אחר כך נראה בעד להעביר, לא להעביר. קודם כל בוא ננסה, ואם היית אלוהים היית יכול לעשות הכל, סתם, אם היית אלוהים היית מרוצה, לא היית צריך לעשות שום דבר. עכשיו, אנחנו מנסים להבין את העניין. אז יש משהו שעומד לשקוע וצריך להעביר אותו. עכשיו, מה זה מלון? בית מלון הכוונה צורך תיירותי, צורך כלשהו. עכשיו, יש צורך שאתה ממלא אותו בצורה כלשהי. יש צורך לכך שאנשים יוכלו ללכת לים המלח, ואתה ממלא אותו בצורה של בית מלון. עכשיו, הצורך הזה כרגע... צורת מילוי הצורך הגיעה למצב שאי אפשר להמשיך למלא את הצורך בצורה הזאת. הצורך, המלון הוא פונקציה, הוא פתרון לבעיה אחרת. אתה אפשר. רוצה... שנייה, אתה לא בונה חדד כי דרך ההבנה של זה אני מוצאים אחר כך את הנמשל. יש לך צורך. למה יש בתי מלון בים המלח? כדי שאנשים יהיה להם קרוב לגשת לים המלח. אבל הצורך הזה אתה פותר על ידי מלון על ים המלח. אבל אתה גילית שאם תמשיך... לפתור את הצורך הזה באמצעות הפתרון הזה, אתה לא יהיה לך לא את הפתרון ולא את זה ולא את זה ולא את זה, יפה. וזה כמו בן אדם יש לו איזה בעיה נפשית, והוא תמיד פותר את זה באמצעות איזה פתרון זול. ואז אתה מגלה שאם אתה תמשיך לפתור את זה בצורה הזאת, בסוף לא יישאר לך כלום, בסוף הכל, לא תוכל בסוף לספק שום דבר. הלך על הפרויקט לגמרי. ולכן עכשיו יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת אומרת, תנסה למלא את הצורך במקום אחר, תחליף נפרדות. סוג שלך, אפשר לעשות מכל מיני היבטים, אני מביא היבט. אופציה אחת אומרת, תקשיב, אתה לא מצליח לעשות את המלון פה, תעשה אותו שם. אופציה שנייה אומרת, בוא נפתור את הבעיה מהיסוד. בוא נעשה את זה בצורה כזאת, שלא נצטרך כל פעם להעביר את הבתי מלון.
וזה הצורה שיש... למרות שלשניהם יש עלות, למה? כי אם מלכתחילה היו בונים את זה במקום הראוי, אז לא צריך להעביר אותו עכשיו. זאת אומרת, אם מלכתחילה היית מרגיל את עצמך שכשיש לך בעיה פנימית אתה מראש הולך לפתרון הפנימי, אז לא היית מסתבך אחר כך. אבל בגלל שמלכתחילה התמכרת לאיזשהו גאון, איך הוא בן אדם נגיד מהשם, אוקיי? ולמה הוא מהשם? כדי לפתור בעיה רגשית. עכשיו, אז עכשיו הוא קולט שאם הוא ימשיך להשם, אז לא תהיה לו יותר בעיה רגשית, כי הוא לא יחיה. אם אני אמשיך להשן, אז לא אצטרך לפתור את הבעיה הרגשית, כי לא יהיה צבא של מי לפתור. אז עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או למצוא פתרון אחר. עכשיו, איך כל הבעיה התחילה? כי מלכתחילה לא פתרת את זה בצורה הנכונה. אם מראש היית בונה אותו יותר רחוק, או במקום הראוי לו, כפי מקומו, אז לא הייתה בעיה. אבל מלכתחילה זיגזגת, אמרת, זו, אין לי כוח, נו, בוא נעשן. עכשיו כבר התמכרת, כבר יש מלון, כבר בנוי קומות. עכשיו, אתה עוד צריך להחליב הכל, עוד צריך... עוד צריך לזה. לשניהם יש עלויות. לשניהם יש עלויות, נכון, נכון. לשניהם יש עלויות, ואז מה שאני שואלת... עכשיו, שעד כאן הבנת את הנמשל. כן. הבנו, עכשיו, מה המשמעות של למלא? מה הם עושים? מה האופציה של... להעביר מלון אני מבין. מה האופציה של למלא? לא למלא. מה הם עושים? לקצור את הדשא. את הדשא. קוראים לזה כמו דשא שקוצרים, לקצור את המלח. כי ברגע שאתה קוצר את המלח, אז המים שוקעים, זה לא הופך להיות... הרי, המים עולה, המלח עולה, ואז המים המפלס עולה. יש מלח, יש התאדות, ואז המלח גודל, זאת אומרת, הוא מצטבר בקרקע, ואז המפלס עולה. עכשיו, אם תקצור, אז המים יגדו. וכל פעם אתה צריך לקצור, פשוט כל פעם לקצור דשא. סיפור רציני. אז יפה, זה גם לא... אבל זה גם לא פתרון קבוע. אז זה פתרון לעוד 10 שנים, 20 שנה, זה גם הפתרון קבוע. למה? כל הזמן אתה צריך לקצור. זה תהליך. לקצור קבוע, לא, אז מה עשית? לקצור קבוע, אפילו. אבל אם אתה מעביר אותו 100 מטר שמאלה, אתה שכח מה... לא, אז מה היתרונים? שזה 20 שנה, גם שם יצא לדעת את הבעיה, כי אז שם יבצר המצב. השאלה, מה אתה מזור? אני יודע. יפה, אז זה אותה עלות. לא, אני הבנתי מה שהיא אמרה. מה היא אמרה? היא אמרה כזה דבר. בוא נתבונן על זה וננסה למצוא את האנלוגים, אוקיי? היא אמרה כזה דבר. אנחנו דבר כל מעניין, לא רק זה, גם יש עוד דברים מעניינים בדרך כלל. אבל איך מעבירים בית מלון 100 מטר שמאלה? שוברים ועושים אחד חדש. ועושים אחד. שוברים. ואז יש עלויות בזה שלא יהיה תיירות, יש פה הרבה דברים, שבעצם, אם כך או כך, זה עלות של מדינה שלנו. ומה הבעיה פשוט לשפוך חול? אז זה לא, זה הופך להיות, מה זאת אומרת, בתוך הים? כן, תגדיל את החוף. אז זה מה שעושים, אז מה קורה? הוא בלון שעושה את זה, ואז כבר התיירים לא באים לשם, כי אתה לא רואה ברוב שיש חול, אתה לא מתייר. לא, זה לא נכון, אז בין, לא, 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 זה גם אם זה יהיה רחוק. לא, לא, אבל אתה גם לא, אוקיי, אבל אתה קודם כל מכער את הדבר הזה, זה לא פתרון, זה לא, זה עדיין לא. למה לא? כי נוצרים שם, אני אגיד לך למה, כי נוצרים שם, אם תשפוך חול, יש מה שנקרא בוללים, אז... אתה מבין, יש שם תהליך שיכול לגרום לבוללים. זאת אומרת, זה לא פתרון. זה או זה או זה, כאילו, מבחינת זה. זה כמו אם תנסה לעשות פתרון קסם, עדיין ייפול יהיה לך פתאום בומים באמצע. כל זה האנלוגיה של הבוללים. שגם אם תשים חול... רגע, חכי, אנחנו... איזה רצון? אנחנו נסכים במלנות. אתה אמרת שצורך, סליחה. אוקיי. אולי... אני טוען, אוקיי, מה אני חושב בפרספקטיבה שלי? מה הפתרון בינה לבעיה הזאת? התשובה היא פשוטה. כל אחת ואחת מהפתרונות יש בו חיסרון. זאת האמת. זאת האמת. עכשיו שנייה, בעולם שלנו אין שום דבר שאין בו חיסרון. זאת האמת. תלך לפה, לא הלכת לשם, הלכת לשם, הלכת לפה. זאת האמת. האמת היא שאתה מסונדן מכל הצדדים. לא משהו שאתה צובב, אתה מתרווק, אתה לא נשוי, אתה נשוי, אתה לא רווק. לא משהו שאתה צובב. אם אתה ככה, אז אתה לא ככה. תמיד אתה, יש לך איזה חסר. עכשיו, אם אתה כאלוהים מבין שאתה אלוהים, אז אתה בפוזיציה שלפני החסר. אני רוצה, אני בוחר שיהיה חסר, אם לא נדפקת, זאת האמת, תכלס. אני לא הבנתי, זה משפט האחרון שלך. אני אלוהים, אני רוצה שיהיה חסר. אז אין לך בעיה אם זה שיש חסר. אבל אז למה נדפקת? לא, אם אתה לא... תראי, בחיים, זה לא משנה איזה פתרון, תיקח יש בו חיסרון. כל דבר יש לו עלות. כאב ראש להזיז, גם אם היה לעשות לחיצת כפתור או להעביר את המלון מפה לשם, אתה יודע, למה אני צריך לחוצה לכפתור? זה גם צמצום. אתה תמיד מוגבל. המשאבים שלך מוגבלים, היכולות שלך מוגבלות. אז איך מחליטים? אוקיי, נתנו לבין את זה. חכי, חכי. קודם כל אני רוצה שנבין את הנמשל. הנמשל הוא,
שכל זמן שהכוח שלך מוגבל, ואתה מוגבל, והטבע מגביל אותך, כל זמן שאתה מוגבל, תמיד תהיה בחוות צמצום. גם כשאתה מגיע להכרה שאתה... לא משנה, לא, אלה, כן, למה שנחצוב את הגרל? בנפרדות, זאת אומרת, אני לא אני את מוגבלת, זה הכל. אמרת, אני, אז את מוגבלת, כי זה יש לא אני. אפשר לחצוב לי את זה. אני פה, אז אני מוגבל שלא שם, למה שנחצוב את הגלגל? יש רק אופציה אחת לצאת בחוות הצמצום. אם את מבינה שאת אלוהים, שאת לפני הצמצום ומכילה אותו, אין טריק אחר. ונכון, בגשמיות אין פתרון כזה. רק הבנה, רק ההבנה. הפתרון האמיתי שצריך להציע לאלה שמסתבכים בבעיה הזאת, זה להגיד לבואו לפה, תבינו שהכל זה שאתם אלוהים, שהכל זה כרצונכם, ואז אתם תכילו אחרת את הבעיה. מה לעשות בגשמיות זו נעשה שיחה אחרת. אבל בעיקרון אתה רוצה פתרון אמיתי לכאב ראש שיש לך לעשות ככה או ככה, יש רק פתרון אחד. תבין שאתה אלוהים שהכל כרצונך. אין פתרון אחר, תכלס. הכל כרצונך, ואיך אתה פועל? אוקיי, אתה מבין שכל... קודם כל, אז פתרנו את הבעיה. זה לא משנה כבר. פרילחת שישקעו פנימה. אז אין בעיה. והכל כרצונך. אז אין בעיה. נכון, נכון. קודם כל אין בעיה. עכשיו אתה אומר, לא, בוא נגיד שיש בעיה. בדיוק. עכשיו בוא נפתור את הבעיה. אבל קודם... אתה משחק. כן, אבל אם אין לך את אני אלוהים, אתה תמיד בצמצום. לא משנה מה שואל את זה. אבל אני אלוהים זה כבר צמצום לפי אבל אני בדימוי אומר לך, אני אלוהים. בדימוי, בסדר? בפנים זה לא אני אלוהים, זה משהו אחר. סתם, זה בדימוי, צריך בשפת הדיבור, נכון? כוונה שתהיה לך חוויה שאת אלוהים, וזה משהו אחר. בקשר למה שאמרת, על המודעות. אנחנו עוברים... לא, אז חכי, תכף נעשה שיחה. אוקיי, כן, על ים המלח. אמרת ש... לא הייתי מקורת בגשמי, כל הזמן אנחנו בחוויה חוסר, נכון? צמצום. עכשיו, כל... לא בגשמי, בכל גם במוחדים. בכל רמה. כל רמה. עכשיו... כל רמה שיש בחוויית קיום של עצמך. שמעת את ההגדרה? כל זמן שאת יודעת שאת קיימת, יש ברמה הזאת חוויית צמצום. כן. ולכן... לכן קודם כל תכיר בכך. השלוחות של זה במציאות, הן לא כל כך עקרוניות. כלומר, אם זה יקרה... ברמה של כיסא מפריע לי בדרך, או שהמלונות בים המלח נופלים, זה כבר לא משנה. נכון. או מפריע לך שהיד שלך לא מספיק ארוכה להגיע לארון. נכון? או מפריע לך שאתה לא יודע מה קורה שם. עכשיו, בחשיבה שהצגת, כאילו, בניתוח, אז יש התקדמות, נכון? יש התפתחות בהבנה. לא רק דבר. מה התפתחות בהבנה? היא הציגה דוגמה, ואז אתה אמרת, בוא ננתח, וכל שנייה בניתוח, הרמת הבנה עלתה וגברה. נכון. אז יש התפתחות של ההבנה. נכון. אז זאת אומרת שמה שהבנתי לפני שנייה, אם אני עושה את התהליך, אז עכשיו אני מבינה אותו אחרת. נכון. יותר פנימה. אבל מה שהבנתי לפני שנייה, או בזמן שבנו את המלונות, זה מה שיכולתי לעשות. לא הייתי ברמת הודעה אז, ולכן. ולכן זה גם בסדר. אני אמרתי בהתחלה, שגם נגיד אני רוצה להבין יותר, זה חיסרון. כי גם מה שאתה מבין עכשיו זה טוב, אמרתי את זה. אני אגיד לכם משהו אחד. זה מסביר שכל הזמן ש... אני אגיד לכם משהו אחד, תתרכזו משהו מעניין. מה שאנחנו עושים עכשיו, מה עשינו? לקחנו תהליך גשמי, הסברנו מה למשל שלו. בעיקרון, את התהליך, את הדבר הזה, לקחת דבר גשמי ולהראות לך מה למשל שלו, זה אני יודע לעשות, אבל זה יש עוד אנשים שיודעים לעשות. לך לכל רבי, שיש לו קצת דמיון, או כל שורך המחות שיש לו קצת דמיון, והוא יגיד לך מה אני משם. זה לשם ונתח, הנה מצאנו בעיה, פתרון פנימי חיצוני. נכון? זה לא, למרות שזה נראה מעניין, להגיד שעשינו את ההרצאה לחמאס, היו מלא אנשים שאהבו את זה. אותה חצי יש מלא אנשים, כמו על פרו ויציאת מצרים, מלא אנשים לך, זה יצר רע, זה יצר טוב. הנושא פשוט, כל דבר בעולם הוא משל של משהו אחר. עכשיו, הרבה מאוד אנשים בעולם יודעים לקחת משלים, תהליכים בעולם, ולהגיד לך מה המשל שלהם. מלא אנשים בעולם, לא רק אני. אבל העניין הוא שכל נמשל גם הוא משל של משהו אחר. ובסוף, בסוף, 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 כל המשלים, כל הנמשלים בעולם, הכל, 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 זה משל של משהו אחד. ואת האחד אף אחד לא יודע. ואני מסביר לך את הנמשל,
לא הראשון. אני מסביר לך עוד נמשל, עוד נמשל, עוד נמשל, עוד נמשל, עד שתגיעי לראשון. אבל שימו לב, שלדעת מה הנמשל של הדבר זה מלאכה קטנה. השאלה אם אתה מבין מה הנמשל הראשון, שכל המשלים הם ביטויים שלו. זה כמו שקראנו בספר. מה קראנו? אמרנו, כל דבר המשמעות שלו נגזרת מדברים אחרים. אבל מה הדבר הראשון שכל הדברים מבטאים את שעל בסיסו כל המשמעויות נוצרות? מה זה אומר, איך זה אומר, איך זה נוצר, זה לא מסתכן בכלום. בסדר, צריך להבין, ואיך הכלום הזה נוצר, ואיך פתאום הכלום הזה נוצר למשמעות של ספר. יש פה שאלה. בסדר, אבל מה שאני בא להגיד, שהרבה אנשים יכולים לקחת סרט ולעשות עליו נמשל, הנה זה ככה, זה ככה, זה ככה. אבל אף אחד לא מסוגל להסביר לך, ומה הנמשל של הנמשל? מה הנמשל של הנמשל? עד שתגיע לראשון שכל הדברים בעולם הם נמשל. הם נמשל שלו, הם ביטויים שלו. ולהסביר לך אותו, להסביר לך איך, מה הוא, ומה מהותו, ואיך ממנו נוצר האחרים. וזה מה שאנחנו עושים כאן. זה ההבדל, שאומרים בצד ההבדלים, זה ההבדל. וכמו המהות והצורה שהסברת. כן, אבל באתי לחדד שכל, בסופו של דבר, כל הנמשלים, הנמשלים הם רק משלים למשהו אחר. כל הדברים זה משל למשהו אחר. אז דרך המשלים הקטנים מגיעים לדבר הזה? כאילו מי שלא מבין את האנלוגיה הזאת, לא מבין אנלוגיה פנימית יותר, פנימי יותר. ורק שמגיעים לזה שזה אחד. הבנו? עכשיו נעשה הפסקה.